סליחה? אני צריך לדבר עם מישהו, אני חושב. כן, בבקשה. זה בעניין אחת התלמידות שלי, יש לי... מה זה אומר תלמידה שלך? אני מנהל תיכון, תיכון משולים. משולים? יש לי תלמידה שמגיעה מבית בעייתי, ואני עכשיו הייתי בדירה שלה, אני רק עכשיו גיליתי שהיא שיקרה לי, שהיא גרה לבד. רגע, אז אתה מנהל של נופר בנערי. כן, אבל זה לא העניין, אני פשוט... אני הייתי בדירה שלה ואני מצאתי שמזוודה, וגם... ואת זה. מה זה? אני חושב שהיא מתכוונת לברוח. אני לא יודע למה, היא זעיפה דרכון. קוראים לה שירי לוי, היא לומדת אצלי בכיתה י"ב. אוקיי, תמתין פה רגע בבקשה, בסדר? אוקיי.